חברים, כאן SCR גיימינג בעוד סרטון של קלאש רויאל. היום נעשה פתיחת תיבות של פרי צ'סט 1, קראון צ'סט, ג'יינט צ'סט, אפיק צ'סט, קלאסיק 9 וכמובן קלאן צ'סט. אוקיי, אז בואו נתחיל בתיבות הפחות טובות ואז נעבור להכי טובות. טוב, פרי צ'סט 84, טוב זה לא מעניין. וואו, שתי באטל רם. בייבי דרגון זה גרוע. שנייה, לא. טוב, עכשיו נעבור אל הקלאסיק. טוב, 1080 גולד, 14 בומבר, 4 בומב טאוור, 29 ארצ'רס אוקיי, בויזן. עכשיו נעבור אל הקראון צ'סט. 561 גולד, 2 ג'מס, 10 מורטר, 13 טסלה ו45 ברברנס ו8 אייסקול. טוב, עכשיו נעבור אל הג'יינט צ'סט ונקווה שיצא משהו טוב. טוב, 1798 גולד. אוקיי, אין לג'נדרי. 28 אייסגולים. אוקיי. אוי ואבוי. טוב, עכשיו נעבור לאפיק צ'סט. 3, 2, 1. טוב. אקסקיושנר, יש! תודה לאל. וואי. סוף סוף. אוקיי. 2 גובלין, 7 גארדס, 10 בייבי דרקון. טוב, תיבה גרועה. חוץ מהאקסקיושנר. טוב, קלאן צ'סט. 1620 גולד, 2 מיני פקה, 8 ולקירי, 8 דארט גובלין, 9 באטל רם, 107 קנון. למה זה לא יכול להיות משהו אחר? מה? מי משתמש בזה? 7 בלון. יופי. טוב, אז חברים, פתיחת תיבות סבירה, לא משהו. סוף סוף בוא נשפר. 1, 3. טוב, 3. אוקיי, אז חברים, זה היה הסרטון להיום. מקווה מאוד שנהנתם. ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.